שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-9 למרץ 2016. אנחנו היום בבוקר אחרי ליקוי החמה שהיה ב-3 לפנות בוקר. אני מקווה שהוא עבר על כולם בצורה חיובית וטובה, שדברים שהשתנו בחיים השתנו בצורה טובה וחיובית. גם אם לא הרגשתם אותו ממש, כנראה שהוא לא נוגע לכם במפה באופן משמעותי, אבל השינויים של ליקוי יכולים לקחת זמן, הם יכולים גם לקרות תוך כמה חודשים אפילו. אבל הם מדברים על הנקודה הזאת שבה הליקוי היה, וכאשר כוכבים מסוימים שלכם יגיעו אליה, אתם תרגישו את השינוי הזה גם כן. הליקוי הזה היה עוצמתי מאוד, הוא ישב על קירון, שהרי הוא הפצוע המרפא במפה של כולנו, הוא מדבר על מקומות שאנחנו מרגישים, חשים פצועים בהם, לפעמים עוד מזמן הילדות או הנערות שלנו. ולכן יש בימים האלה הרבה כאב, נגיעה בכאב וגם הרבה ריפוי. תחושה שאנחנו מאוד מאוד רגישים, ותחושה שאנחנו נוגעים בקצות העצבים שלנו, וכרגע אנחנו יכולים גם לטפל ולרפא מקומות שהיו כואבים ופצועים אצלנו כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, להחלים מהכאב ומהזיהום הזה שהיה בתוך המערכת, ולהמשיך קדימה בצורה הרבה יותר כלילה, הרבה יותר בריאה והרבה יותר נכונה. היום יש ירח חדש בדגים, תזכרו, זמן של ירח חדש, זמן שבו אנחנו בעצם מטביעים את האנרגיות למחזור הירחי החדש, אז לשים לב טוב טוב לאיך אנחנו מתמודדים עם הרגישות ועם הכאב שיש מסביב, ובכלל עם האתגרים שניצבים בפנינו כרגע בחיים, וישנם אתגרים. הליקוי הזה קורה במולות ליופיטר, שקורא לנו להתפתח ולגדול, כפי שדיברנו אתמול, להרחיב את אופקנו, ללמוד ידע חדש, ולכן זה לא זמן של עמידה במקום, אנחנו מחויבים עכשיו לעשות את מה שאנחנו יודעים שצריך לעשות, בין אם זה נעים לנו או נוח לנו או לא בכלל, בלי להתבחן, בלי להתמסכן, פשוט לעשות מה שצריך לעשות וללכת קדימה בחיינו. הירח היום יחד עם השמש, שניהם על קירון, זה רק מגביר את כל מה שאמרתי קודם, ומיד אחרי שהם עושים את זה בבוקר הירח הופך להיות שחור, והוא יהיה שחור עד השעה 9:30 בערך היום בלילה, ואז פתאום אנחנו מקבלים זריקת אנרגיה מחודשת עם הכניסה שלו לתלה במשולש למרס, מביא לנו פוש אנרגטי מאוד מאוד חזק. היום בערב זמן מצוין דווקא לעשות דברים, גם לקדם פרויקטים שאתם רוצים לקדם בנושאים של עבודה או יצירה, וגם פשוט ליהנות קצת עם מישהו או מישהי שאתם מאוד מאוד אוהבים. יש אנרגיות לזה. מה עוד? עדיין בשמיים הכוכב סרס שמדבר על הטיפוח, על האהבה, על הנתינה שלנו כלפי אחרים בסביבה ושל הסביבה כלפינו, עומד במרובה לשבתאי, בשישית לפלוטו. זה זמן שבו קודם כל אנחנו צריכים למצוא את הכוח שלנו והמקום שלנו המחודש לתת לאנשים מסביבנו. אנחנו שואלים את עצמנו כמה אנחנו יכולים לתת, כמה אנחנו צריכים לקבל, האם אנחנו באמת מצליחים לעמוד בהתחייבויות שלנו או ברצון שלנו לספק נחמה וטיפוח לאנשים שאנחנו אוהבים מסביבנו, ואולי אנחנו מספקים יותר מדי ונשארים מרוקנים בסוף היום בלי לקבל מספיק תמיכה מעשייה. כל הדברים האלה הם נושאים שאנחנו יכולים להתקל בהם כרגע בחיים שלנו. ועכשיו, אחרי הצמידות בין השמש והירח, אחרי הליקוי חמה הזה, זה באמת יום שבו אנחנו אספנו, כפי שדיברנו לפני כמה ימים, את כל הנושאים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לטפל בהם, עכשיו אנחנו מקבלים אומץ להתחיל לטפל בדברים מחדש. להפסיק לעשן, לעשות את הקלנזינג הזה שתמיד רצינו, לאכול יותר בריא, לאמץ אורח חיים יותר ספורטיבי, לתקשר את עצמנו יותר טוב לאנשים בסביבתנו, לא משנה באיזה תחום זה, לקדם את הפרויקט הזה שהיה בסטגנציה מוחלטת, לנפות את הבגדים מהארון, להיכנס לדיאטה, כל ההחלטות האלה שעבדו לנו בראש כבר הרבה זמן, נכנסות לתוך פעולה היום וילוו אותנו בזמן הקרוב. אז שיהיה לנו המון בהצלחה ושיהיה לנו מסע מרתק. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.